אביב גפן. בדרך לערד, כאן אצלנו אצל מני. אל תיפול לי בדרך. הלאה, גלית, כן. הרוק אנד רול הזה יכול להעיר את אלוויס פרסלי. כן. מה שלומך? טוב. אז אמרתי בדרך לערד, אבל שם אתה הולך לעשות אותה בגדול, אתה הולך להופיע עם הפילרמונית. בערב ראשון, כן. בערב ראשון. דבר על הערבים האחרים. מה אתה עושה עם הפילרמונית? אבא שלי מנחה את הערב הזה, ויש שם הרבה אומנים. למה אמרת שאני זהר עם השאלות? לא חלו. וזה ערב של הפילרמונית בתוך הצטדיון. מה אתה את השיר? את לבכות לך. אני זוכר שכתבת את השיר לבכות לך, אז לא היה לך אומץ לשיר אותו, הבאת אותו לאריק איינשטיין. לא עלית את הכוח הרגשי, כי זה נכתב על חבר שלי שנהרג, בתאונת דרכים, אז... ניר? כן. אז זה מדי טרי עבורי, אז... אריק הייתה כתובת טובה. לפני 8 שנים הוא נהרג. כן. ואז אמרת, אריק, מה? תשאיר לי, אין כוח. כן. תגיד, על אבא שלך דיברנו, את אמא שלך הזכרתי, אז הגיע התור של אחותך, שירה? בכיף. שחקנית נהדרת? מעולה. אתה גם חשבת להיות פעם שחקן? לא, אחרי הניסיון שלי עם סדרה, אין של זמן, הבנתי ש... דווקא כשהתחלת... יש גבול על החוצפה שלי. כשהתחלת, אני זוכר שהיית שחקן לא רע. מה זה? גאון? בעידן התמימות. אתה זוכר את הסרט הראשון שלך? נערי החוף. לא. המטפחת. בראבו. מיקי קם הייתה אימא שלך? כן. לינור אסה, בוא נראה אותך. מה זה ילד מתוק מתוך המטפחת? בבקשה, הנה אתה. לך זה לא קל, אבל אני לא שומעת לך לקיבוץ. בכלל לא אימא. שלום אימא, את שוב כאן לידי. אחת זאת אותי בידיי. אני ראיתי את הסרט. דניר הוא יכול לישון בשקט עוד כמה שנים לפחות. לא, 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 באמת. אני ראיתי את הסרט, כן. ומה שעניין אותי זה שבכל פעם שמיקי קם ניסתה קצת לגלות חיבה, כן. אז לא רק בגלל התפקיד, אתה כל הזמן סובבת את הראש כשהיא לטפה אותך. זה לא כי פשוט היה לי קינים. באמת, עוד תקופת היה לי קינים. אבל היא חשבת... סתם. ואני חשבתי שאתה שחקן טוב, כי האמא באה מאמריקה, אתה לא אוהב אותה. לא, לא, שתיקון גירד לי, אז... כן, כן, יאללה. הלוואי, אני יכולתי להגיד שהיו לי קינים. הלוואי, כן, אלה החיים. בואו נחזור לערד. בואו. אז אתה לא תופיע כל החיים עם הפילהרמונית, הולך לעשות ערב רוק כמו רוק, עם מי? עם היהודים, השכל, כנסיית השכל, והג'יגלס. ולארח את עברי לידר בהופעה שלי. ואולי עוד איזה אומן אחד או שניים. טוב, אז מה שנקרא, שם עם הכנסייה, עם היהודים, עם השכל, עם הג'יגלס, שם בערד, אבל לפני זה אני מבקש, אוקיי, חנכת שיר חדש, שתשיר פה שיר שכולנו מכירים. אוקיי. השיר הכי בולט בלילות הלבנים שלך. כן. מקסיקו? כן. למה מקסיקו? ככה. ככה? ככה. היה פעם ראש ממשלה שהיה עונה תשובות כאלה, למה? ככה. למה שפירה אותך? מה? למה אתה חושב? אני יודע, אולי הרב איפרגן לקח אותך בלילה למקסיקו, התעוררת עם השיר על יד המיטה, ליותר ברבותיי, אביב גפן, לפני הרד מוחד במקסיקו עבורנו, תודה רבה. בהצלחה. גש, תיקח את הגיטרה, ועד שהוא ייקח את הגיטרה, השיר הזה באמת, אתם יודעים, בשבועיים מביא את הזהב, ובחודשיים הוא תפס את המצעד בראשו, ועכשיו שנתיים לוקח לך להגיע לגיטרה? לא. אביב גפן, מקסיקו. לא היא לא, לא נשארת פה, היא תטוס איתו למקסיקו. לא היא לא, לא נשארת פה, היא תטוס איתו למקסיקו. חייה
אביב גפן ואותיו רבותיי, אני על כולם אומר היום, הגדולים מכולם. הנה החבר'ה בגולני והחבר'ה בשריון מוחאים כפיים לאביב גפן, כמו שנקראו כאן הערב לאייל גולן ולעד ניקיטין ולחיים יבין. והנה מגיע חבר שלי לתוכנית הסיום, גבירותיי ורבותיי.